השבוע חזינו בניהול משברים גרסת הניו-מדיה. השר סילבן שלום לכאורה לא השתתף בפסטיבל התקשורתי המכונה במגוריות מפליאה פרשת סילבן שלום, והתגובה הרשמית שלו הייתה אין תגובה. אבל למעשה שלום הביא אותה בהפוכה ברשתות החברתיות. זה התחיל עם הפוסט של בנו, פרסום מים משופשף יש לציין, שניסח פוסט מצוין בשפת ההמונים, והמשיך עם ציוץ של ציפור קטנה ומבינה תקשורת ושמה ג'ודי בטוויטר. בכוונה או לא, זה היה גאוני ומדוד. הבחירה של בני המשפחה להתבטא, הפלטפורמות הנבחרות ואפילו ההסרה המהירה של התכתובות היו נכונות ועבדו לטובתו של איש המשפחה המנוסר מההתנכלות הנטו-פוליטית שניחתה עליו. ההצהרות המתקרבנות של מקורביו על כך שאין לו איך להתגונן נראות מגוחכות מאי פעם. ומן העבר השני, ניהול משבר כושל מצידו של ראש הממשלה באשר למתקפת שרה התורנית. תגובות בנאליות לתקשורת, שליחת מקורבים, עורכי דין מדושנים עם בעיות אמינות חזותיות קשות, שעושים לעצמם צחוק בפריים טיים. תקשיבו, אני שנים עם בני משפחת נתניהו. גברת נתניהו, אתם יודעים שהיא מכינה לי סנדוויץ' שאני אוהב, ומביאה לי מרק. ומציעה לי לשתות. למה אתם חייכים? היא מדברת עם העובדים, סליחה, רגע, אמנון. מבין שדווקא איש שלימד אותנו מה זה פייסבוק, לא יודע כלל להשתמש בו כשהוא באמת צריך, בעוד המזרחי של המפלגה שלו, בזמן שאינו אוכל בחמויות כמנהג בני עדתו, נותן בראש ברשת ומחסל חיסול באיבו. והערה לסיום, הדבר היחיד שכן עבד לטובת נתניהו ורעייתו במשבר החלב, הוא כמה מפתיע לקיחת הפוקוס על ידי פרשת סילבן שלום.